היום יום הסטאר וורס הבינלאומי, ולהגיד את האמת, מה הוא כזה שונה מכל יום אחר. בתכלס, כנראה שבארצות הברית היום הזה קצת יותר מורגש, קוראים לו יום הסטאר וורס הבינלאומי, בגלל שהיום הרביעי למאי, היום שאני מקליט את זה בו, הרביעי לחמישי, ואז אומרים כזה באנגלית, May the 4th be with you. אני יודע שיש לי מבטא מאוד מאוד ישראלי כשאני אומר את זה. בקיצור, זה כאילו חיקוי של May the 4th be with you, שזה משפט של סטאר וורס. וואו, אני חייב לכבות את התאורה הזאת פה, זה נראה מאוד מאוד לא טבעי. כן, אז אני לא יודע אם ככה עדיף, אבל נראה לי שיותר יפה. בקיצור, אחד המקומות היחידים שבאמת תוכלו להרגיש שהיום הזה באמת קורה, זה כנראה פורטנייט. בפורטנייט לדעתי כל שנה, אני לא בטוח, האמת אם יש את זה עכשיו, כי ליטרלי יש לי 53 ג'יגה בייט פנוי בתוך הדיסק, וצריך 60 ג'יגה בייט, אוקיי, להתקין את פורטנייט, כי עכשיו הם הגדילו את המשחק איכשהו. ובקיצור, אני לא יודע אם יש את זה עכשיו בתוך המשחק, אבל מה שאני זוכר משנה שעברה ומכל שנה אחרת, בכל הרביעי למאי בעצם יש את יום הסטאר וורס הבינלאומי, וכמובן יש גם חרבות אור בתוך המשחק. בקיצור, כדי לענות על השאלה שלי מקודם, של במה היום הזה שונה מכל שאר הימים האחרים, הוא לא, אוקיי? בישראל לדעתי אף אחד לא מודע שבכלל קיים, נראה לי, זה די, כאילו, כל המשפט הוא אמריקאי, May the 4th, כאילו, בעברית זה שהרביעי למאי יהיה איתך, בהצלחה להגיד את זה למישהו שאוהב סטאר וורס, לא נראה לי שהוא יבין, האמת שיש סיכוי שהוא יבין במקרה שלו. וכן, בקיצור, קצת רציתי לדבר על זה, האמת שאני ממש אוהב סטאר וורס, יש לי אפילו חרב אור. היה לי פעם חרב אור, הזמנתי מאלי אקספרס באיזה 80 שקל, אוקיי? אבל, לפתע, לא יודע איך אומרים את זה, היא נשברה. שיחקתי איתה, כמו שאומרים לשחק איתה, אתם יודעים, כל התנוחות האלה שעושים עם החרב, והיא פשוט יצאה מהמקום ונפלה ונשברה. זה סופה של כל חרב. אבל את האמת שהייתי בדיסנילנד השנה, באוקטובר, וקניתי שם חרב אור חדשה, אבל זה אחת שיוצאת כאילו יוצאת אחת בתוך השנייה כזה, זה פשוט נפתח. אם הייתי רוצה להביא חרב כמו שהבאתי אז, בהצלחה לעצמי, להביא את זה בטיסה של 12 שעות, מארצות הברית לישראל. בקיצור אישית אני ממש אוהב סטאר וורס, את האמת שגם שיחקתי בבטלפרונט 2, משחק מוכר יחסית של סטאר וורס, מלא כזה, פשוט דברים שקשורים לעלילה. ניסיתי אפילו לשחק במשחק של הלגו, בתוך לייב, כי יש אותו, היה אותו באפי גיימס לדעתי בחינם, את האמת שזה די מגניב. הלייב עצמו לא כל כך הצליח, אבל המשחק עצמו די נחמד, אני זוכר שפעם אהבתי את זה. קוראים לו The Skywalker Saga, The Skywalker זה בעצם השם של הדמות הראשית בתוך הסרטים, אני מניח שמי שרואה את הסרטון הזה מבין את זה מן הסתם. ובקיצור, כן, חוץ מזה אין יותר מדי מה להגיד על היום הזה. האמת שדי אהבתי אותו בשנה שעברה, ובשנים שהייתי באמת איכשהו מרגיש אותו. לא יודע, היום כאילו, היום בכלל ל"ג בעומר אגב. היום בכלל עושים מדורות, אני לא בטוח אם בכלל אפשר יותר לעשות מדורות עכשיו, בגלל כל המצב האקלים, כל המצב הכללי. וכן, בעיקרון זה הכל היום. זה כל מה שרציתי לדבר עליו. חוץ מזה, אוקיי, זה המיקרופון שלי, אני חייב לשים אותו ככה. למדתי היום, את האמת שעשיתי גם את המבחן, למי שראה את הסרטון, זה כבר עכשיו חלק שכבר לא כזה קשור לסרטון של סטאר וורס, לסרטון שכל נדבר על מה שקרה עם, כאילו על יום הסטאר וורס הבינלאומי שזה היום, ומדבר קצת עליי ועל מה שאני רוצה להמשיך לעשות עם הערוץ, בכללי כאילו המשך לסרטון הקודם, כפי שאתם יודעים אני אנסה לעשות סרטונים שהם קצת יותר שונים ממה שאני עושה בדרך כלל. בקיצור, היום היה לי את המבחן ששבוע שעבר דיברתי על זה שזה מה שיקבע אם אני ארצה באמת להישאר או כאילו לנסות לתת פוש אחרון ל5 יחידות מתמטיקה, והלך לי ממש ממש טוב, האמת שבאמת הלך לי מטורף, אני לא יודע כמה אני הולך לקבל, בעיקרון יש איזה סעיף אחד שלא עשיתי, סעיף אחד מתוך 3 סעיפים מתוך 20 נקודות, שזה שאלה אחת כאילו גדולה, של 20 נקודות, בקיצור, כנראה שהולך להיות ממש ציון טוב, זה ממש מגניב, את האמת אני ממש שמח מזה, וכן, את האמת שהתחלתי להקליט את זה, ממש כשאני התחלתי ללמוד, כן, שאני לא יודע אם זה בדיוק כזה חכם לעשות את זה, ורגע, מה שקורה עם התאורה פה, ואוקיי, נעלתי את התאורה. בקיצור, אני עכשיו לומד, אוקיי? ואת האמת שאני עוד מעט כנראה מסיים עם זה. ובקיצור חבר'ה, אני חייב להגיד שבאמת אני ממש שמח מה שהיה עם המבחן. האמת שממש פחדתי ממנו, אני לא אשקר. למרות כל הלימודים והכל, גם אתמול למדתי כאילו איזה 8 שעות, יום לפני זה עוד איזה 6 שעות, אבל עדיין, זה היה קצת מפחיד כזה. בקיצור, כן, זה נראה לי הכל היום חבר'ה, מקווה שאהבתם, אל תשכחו לכתוב לי בתגובות רעיונות לעוד ולוגים שתרצו לראות. אני חייב להגיד שאני רוצה לעשות דברים שבאמת מעניינים אותי, אחרת אני לא אצליח לדבר על משהו באמת הרבה זמן. אני אצליח לדבר על משהו הרבה זמן, רק מזה באמת משהו שקורה לי, רק משהו שקורה לי ביום יום ומעניין אותי, וזה דוגמה מאוד טובה למה שקרה עם הסרטון הקודם, פשוט מה שעשיתי חודש שלם ברצף, הצלחתי לדבר עליו במשך 30 דקות, את האמת שהסרטון היה
10 דקות, אוקיי? כפי שראיתם. למי שלא ראה, זה סרטון של 10 דקות. והוולוג, הפוטאג' המקורי, הרול לפני שחתכתי אותו, היה איזה 26 דקות של דיבורים, אוקיי? אני חפרן, מסתבר. בקיצור, זה היה כל היום, אל תשכחו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ אם אהבתם. תכתבו לי בתגובות רעיונות לעוד ולוגים, והאם אהבתם את הוולוג הזה. אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה ולוג, כפי שאמרתי גם בסרטון הקודם. אני מנסה לשפר את זה מפעם לפעם, וכרגע זה די גנרי. זה היה כל היום, ונתראה בסרטון הבא.